מקווה שאצליח לעשות את זה בלי לבכות. פשוט הרגשתי שאני נשברת בשיר הזה והחזקתי את עצמי להמשיך ולא לבכות. אני אומרת לך, אם זה לא כל כך חשוב לו, אני לא חושבת שהייתי מוצאת את הכוח הנפשי לבוא לפה היום. אז תזכרו שהבטחתם לא לבכות, כי השמיים גדולים והדמעות קטנות. בימים שלפני הטרגדיה הנוראה, מיר פרישר גוטמן ז"ל היה מתקשר 6 פעמים ביום, נרגש, לחברתו הטובה ביותר מיכל אמדורסקי, להתייעץ איתה על הליינאפ לטקס מצעד הגאווה. מרגע שביקשו מאמיר להנחות את הערב, הוא היה עסוק כל כולו בטקס. פחות משבועיים אחרי האסון שהפך את חייהם, מיכל וההורים של אמיר מחליטים למרות הקושי הגדול להגיע למצעד הגאווה בשביל אמיר. בדרך חזרה התקשרתי לשר ושמוע להורים שלו, כי זה משהו, זה ריטואל קבוע שבהצגת ילדים שהיא רחוקה, אני מתקשרת לאמיר, הוא חופר לי כל הדרך, מעבירה את הזמן. זה לא פייר. מיכל ואמיר הכירו בסוף שנות ה-90, כשפי גוטמן הפך לאליל המעריצות, כשהוביל את להקת הבנים הי-פיי. התהילה וההצלחה, אמיר היה בדיכאון וסיפר שמיכל הייתה זאת שהוציאה אותו ממשבר חייו. בגלל התקופה שהוא יצא עם בנות, כדמות ציבורית, החוצה, ודי באיזשהו שלב הוא קבע. ההיסטריה של ה-i5 מכל המעריצות, כן, והוא כן. היה צריך לשים פסון שהוא סטרייט. הוא לא היה צריך, הוא חשב שהיה צריך. הוצאתי אותו החוצה למועדונים של גייז, נתתי לו לחוות בכלל את הדבר הזה שלא יצא לו לחוות. והסברתי לו שאם הוא רוצה לחיות, הוא חייב להיות מישהו, אחרת הוא ימות. לא מוות אולי פיזי, אבל מוות נפשי. אמרתי לו, תקשיב, אמא שלך, אמא כל כך רגישה. אין מצב שהיא לא יודעת. אין מצב, אמא זאת אמא. אמיר ומיכל תכננו יחד את חגיגות יום הולדתו החדש, כפי שהוא כינה זאת. סוף שבוע של מסיבה עם המשפחה והחברים הקרובים ביותר, שנה בדיוק אחרי שהרופאים הודיעו לו שההבחנה הייתה שגויה ואין לו סרטן. יום שישי זה היה אחד הימים הכי מאושרים שעברו עליו. איך אני מגדירה אותו? שאמיר נולד מחדש, כמו תינוק שהתחיל ללכת שוב. אותו שבוע, כמה ימים לפני החגיגות, בית המשפט החליט לאסור על זוגות להטאבים לאמץ ילדים. אמיר, שגידל יחד עם בן זוגו ינאי את בנם בן 4 רוי, היה נסער מאוד מההחלטה. הילד הזה, ששואלים אותו איפה אמא שלך, אומר בלב שלם, יש לי 2 אבות, וטוב לי, ונהדר לי, כי ככה הוא גדל, וככה טוב לו, ואוהבים אותו, כמו שלא אוהבים הרבה ילדים שגדלו בבתים סטרייטים. באותו יום שישי, אמיר ומיכל התיישבו על שפת הים למה שתהפוך לשיחת הנפש האחרונה שלהם. פשוט לקח אותי ביד והושיב אותי, והוא אמר לי שיש 2 אופציות. או שהוא מתפקד למפלגה ומתחיל לעשות בשינוי, או שהוא עוזב את הארץ. הוא פשוט הרגיש חנוק שלא נותנים לו לחיות פה כמו שהוא רוצה. רצה ללכת לפוליטיקה, אבל הוא היה רציני בנושא? מאוד רציני. אני אומרת לך, זה אמיר... מה, דיבר על מרץ? על מה הוא דיבר? לא דיבר איתי על מפלגה מסוימת. הוא פשוט רוצה... הוא לא אכפת לו איפה. הוא רוצה לעשות שינוי. אני לא יכול לדבר עליו בלשון עבר.
מיכל וג'פרי בעלה, אמיר והחברים התעוררו אז לבוקר שבת קסום בחוף נווה ים. אמיר ואחייניתו נכנסו לים, הוא תמיד הרגיש בטוח במים. הוא שחיין מעולה, הוא גם שחה המון בזמן האחרון, גם כדי, אתה יודע, כי הוא לא הרגיש את רגל ימין, אז זה גם עזר לו להתגבר על זה. זוכרת אותו בוקר שג'פרי נכנס, ונכנס לאור גם הוא, אתה יודע, הוא מציל, יש לו תעודת מציל, ואמרתי לו, אומר לי, בואי, בואי, אני אומרת לו, לא, אני מפחדת, אני מפחדת. כל גל שבא, הפיל אותי, פשוט לא צריכתי לעמוד. כל פעם שמיכל עוצמת את עיניה, היא רואה את התמונה המביטה של אמיר טובע בים, ובעלה ג'פרי מנסה להציל אותו. היינו שם. היינו שם. לא שמענו על זה, ראינו את זה. יש, אתה יודע, הכל בדיעבד, כעס עצמי. מה, את פשוט עכשיו? גם. מה יכולת לעשות? באותו רגע כלום, אבל למה לא חשבנו לפני? הרבה דברים. חוסר אונים שאי אפשר לעשות כלום. למישהו שאתה כל כך אוהב. איך מוצאים את התמונות האלה? לא יודעת. הולכים לפסיכולוג. אני מודה לכולכם שבאתם. זה ממש חשוב לי. 25,000 איש, מספר גבוה בהרבה ממה שציפו, הגיעו למצעד הגאווה בירושלים, עליו עבד אמיר ללא הפסקה בחודש שלפני מותו. זה היה לו קריטי. חברה שלו אמרה לי שממש היה שם חשש, וחלק אמרו לו, אולי אל תיסע ירושלים, והיא אמרה לי, הוא לא מצמץ. התשובה המיידית הייתה, כן, אני שם, זה חשוב. זה שיקף את עצמו אחר כך גם כשהוא רץ למים כנראה. כי זה הקיץ האחרון של איתכם, עם הגשם הראשון אני אעלם. מיכל עמדורסקי יודעת שחברה טוב ביותר, אמיר פרישר גוטמן, זכרו לברכה, היה מאושר באדם, לא יכול היה לראות את הערב הירושלמי הזה. אם אפשר והיה רואה אותך מבצעת את זה עכשיו, את הקיץ האחרון בשבילו. הוא היה אומר לי, תשאיר את רוק סתם. תלים רקדנים. די כבר עם הדכדוך. כן. כן, זה לא קשור לפה עכשיו, את לא מבינה. מה קשור עושה 5,000 איש עכשיו שהם צריכים לשמוע אותך, לראות אותך בוכה? תספי את עצמך ותעלים פייטי. תודה רבה.